אני בן, בן 32 מהקריות, נשוי פלוס אחת. עובד ברמב"ם פה בביטחון 3 שנים, מהמאבטח עד מה שאני כיום, שזה סגן אחראי אבטחה. מבחינת העבודה היא השתנתה מקצה לקצה. מעבודה שגרתית של התעסקות ביותר באבטחה, בהפרות סדר, פתאום אנחנו מוצאים את עצמנו מתעסקים במסכות, מדידת חום, או כל דבר כזה או אחר, או ניקיון, חיטוי של עמדות, ליוויים של חולים, התעסקות בחקירות, כל הנושא של ההתנהלות עם המחלקה. כן בא במגע, לא בא במגע, דברים שלא היינו מתעסקים לפני, ודברים שהם חדשים לנו לחלוטין. אני זוכר בהתחלה שהחולים הראשונים הגיעו, אז הם הגיעו במיני אינקובטור וצוות ממוגן, ואנחנו עוד לא ידענו כל כך איך להתמודד עם זה. רגע, שים מסכת N95, מסכה כירורגית, מי מתקרב, לאיפה מפנים, את מי מפנים, איך מחטים, זה היה הרגשה מאוד מאוד מבלבלת. והיה הרגשה מאוד קשה שאנחנו לא יודעים מול מה אנחנו עומדים. יש הרבה דברים טובים שאני חושב פחות שהרווחנו בתקופה הזאת של הקורונה, שאנחנו עדיין נמצאים בה, שזה הנושא של דבר ראשון של היגיינה, שהיה הרבה הרבה חסר לנו פה. כל הדברים של לחיות בפשטות, אנחנו הולכים לחזור לפחות המסגרת הגדולה, לאו דווקא עובדי בית החולים, אבל הרבה אנשים הולכים לחזור לחיות בפשטות. כל השפע וכל הדברים שהיינו רגילים אליהם הולך, מה שנקרא, להצטמצם. והדברים האלה בסופו של דבר ילמדו אותנו לחיות בצורה שונה ולהעריך דברים אחרים. וגם יש את התא המשפחתי שהולך ומתחזק. אני ביום יום הבת שלי צריכה להיות בין 8-5 בגן, פתאום עכשיו מצאתי את עצמי ימים שלמים איתה. הוכחנו את עצמנו בריצת ספרינט מ-0 ל-100, עכשיו אנחנו בכמה מטרים האחרונים, ומה שנקרא, ואחרי יום העצמאות אנחנו נקום מחדש, ומה שנקרא, נעבור את המשבר הזה. אנחנו בדרך הנכונה ואנחנו ב-2-3 מטר האחרונים.